מנסים לראות איך אנחנו בעצם מצליחים להכניס רובוטים לחקלאות. אחת הבעיות זה ש... לחקלאים אין כסף, אז אחד מהפתרונות זה לנסות לראות האם רובוט יכול לשמש ליותר ממשימה אחת. ואז הגיע הרעיון של שימוש ברובוט מודולרי, שמה מסביר עליו. העבודה פה היא לא ניסויית, היא לא הגיעה לשטח, גם לא תכננו שתגיע, היא יותר נשארה ברמת המספרים. אבל כן אנחנו צריכים לראות קצת דברים מדויקים שעובדים כן על עצים אמיתיים, על מדידות של עצים אמיתיים. לחפש רובוטים שיתאימו להם. יש בעצם מה מספיק, מספיק ארוכה, יש לך משהו כמו 40 אפילו קצת פחות. אתם רשאים, כדאי אם תשאלו שאלות, שאלות הבהרה, שאלות כבדות נשאיר לסוף. כמו אופן איזושהי הדלמה, אני חייב מה עשיתי כל הסיפור הזה. הסיפור קשור, אני מקווה שאחת מהאדם טעים, אז הסיפור קשור לאופן. קודם כל, כמה אנשים יהיו בעולם ב-2050, מישהו יודע, בערך? 4 מיליארד. כמעט. לפי האום, 2050 יהיה 9 מיליארד אנשים. רצתי על תקן יחד. סבבה. יחד עם כל הסיפור הזה של אנשים הולכים, כמות אנשים הולכת בקטנה, הבעיה שלנו ששטח החקלאות הולך בקטן. כלומר, שטח שבו אנחנו מגדלים אוכל, קטן מ-60% רק ב-50 שנים האחרונות, והוא ממשיך לטעון. בישראל זה אותו מצב, אני לא יודע. ויחד עם כל הבעיות האלה, בואו נצא לכם עוד בעיה, שאנשים לא מוכנים לעבוד בחקלאות. בטוב איך יש לנו חקלאות על החקלאות, אבל תכלס מי ניתן לעבוד בחקלאות. ביפן, מינימום מוצא של החקלאי כבר יהיה כמעט 70 שנה. בארץ כמות המועסקים בחקלאות ירדה פי 4 במובן של החוזים, גם ב-50 שנה האחרונות. התמונה פה מפגישה מה שקורה עם בונים בחקלאות, למשל היום בארץ, קיבלת בראשית של חברה לייצור התפוחים הכי גדולה בישראל, חלק ניכר מהתפוחים נשאר על העץ או ירק אפריקה נופלו למטה, כי פשוט אין להם עובדים. יש להם שם מהתפוחים מדרוזים שמגיעים מהרמה, מוכנים לבוא לעבוד למספר שעות מוגבל, וזהו. לא מבין את זה מנהל יותר, זה מה שזה. אז מה הפתרון לסיפור הסיפור הזה שהצגנו את כל הבעיות, שזה בעיות של אוכלוסייה גדולה, שאנחנו לא נסתמצם ואין עובדים. לדעתנו, הפתרון הוא רובוט. כנראה שרובוט לא ירצה לעזוב לאקדמיה, רובוט לא ירצה לעבור לעיר ולעבוד בסופרמרקט. לפחות אנחנו מקווים שרובוט יעבוד במה שאנחנו שמים אותו לעבוד. אבל גם ברובוטים יש בעיות. מה עובר ברובוטים? שתי גישות העיקריות ברובוטים כשאנחנו מדברים היום בחקלאות, הוא אומר, או בוא נבנה רובוט נורא אוניברסלי, שיודע לעשות מגוון רחב של משימות. הבעיה ברובוט הזה שבדרך כלל מאוד יקר, מאוד מסובך, ושוב אנחנו נכנסים לנושא שחקלאי צריך איכשהו לתחזק אותו, ובדרך כלל חקלאי היום הוא לא דוקטור לנושא מכונות וחשמל ועוד משהו, אז זו בעיה. פגישה שנייה אומרת, בוא נכנס לסרובוט, נוכל משימה כמו הרובוט שיודע רק את התפוחים, או רובוט שיודע רק לקרב אוכל לפרות, או פשוט יודע לעשות משימה אחת. הבעיה בגישה הזאת, שאז הרובוט הזה, 80%-90% מהזמן הוא מובטל. כלומר, רובוט שיגד את מצליח לעבוד שם חודש, חודשיים בשנה, כל השאר כבר הוא מלא אבק במצב. זה שתי הבעיות האלה. איך אפשר לפתור את זה לדעתי? הפתרון שלנו, רובוט עם מודולרים, הוא כבר מסיבה. עכשיו, הכל פה בעברית חוץ ממודולרים. עכשיו, מה זה מודולרים בעברית? מודולרים בעברית שמורכב מיחידות עצמאיות נפרדות, בדגש על מילה עצמאיות. בואו נסביר את הרעיון. אם יש לי 3 יחידות, ערבי, מה זה ערבי? R זה level סיבובי, D זה פריזמציה מתערב. כלומר, סיבובי שודא להסתובב, פריזמציה שודא להתערב. אם יש לי 3 קוריות כאלה, אני יכול להרכיב מהם כמה רובוטים שונים. למשל, שכחתי להזכיר את זה, והרעיון הזה לראשונה הוסק ב-1988, על ידי חבר'ה מסיימיו, שרקו גם רובוט, הרכיבו אותו מכמה יחידות, החליטו סדר של יחידות, ובכך מונו רובוטים שיודעים לעשות דברים שונים. עכשיו, בואו נסביר את המוטיבציה של כל הסיפור. בואו נניח שיש פה איזשהו תפור בתוך צינור. עכשיו, לא באמת תפור בתוך צינור. הצינור עובד איזשהו דמיון לעלים, תפוחים אחרים, ענפים, כלומר, איזשהו מכשולים שבדרך לרובוט להגיע לאותו תפור. פעם אחת נמצא נמוך, פעם שנייה נמצא גבוה, ואנחנו רוצים לבנות רובוט שמצליח להגיע לתפוחים האלה. קודם כל אפשר לבנות רובוט מסובך, אבל בואו נגביל את עצמנו רק עם החלקים האלה. ובואו נציג רובוט אחד שמורכב מ-RP, כלומר סיבובי בזמן. קל לראות שהוא כל די בקלות להגיע לתפוח הזה, אבל אם נשים אותו פה, לתפוח הזה הוא כבר לא יגיע, פשוט בגלל המבנה שלו. אם נבנה רובוט בצורה אחרת, כלומר, אי
τιαρά, τη μάτια τη κοινή συμβουλή, που είναι πολύ πρόθυμο με τρόπο να γίνει τα πόχαζε, αλλά λέω είναι πολύ ωραία τα πόχαζε. Α μάγει να μα σημαίνει ότι είναι ένα ρομπότ, ο ρομπότ χαρτιζέ, το ρομπότ χαρτιζέ, αλλά το φόρο, δεν ξέρω το ρομπότ, αλλά ζω τάμπα εκεί, και όλοι μακεί τον κάθε. Είναι στη λέχνη μου μισή μάχα, δεν μακεί τον μοχέ, είναι στη λέχνη μου μισή μάχα, δεν είναι ρομπότ χαρτιζέ. ממש אנחנו רוצים להגיד, בסיפור הזה אנחנו רוצים להראות שהרובוט אוניברסלי הוא מחיר של רובוט מוכן משימה, כלומר מחיר של רובוט פשוט. כל אחד רובוט לבנות אותו עם 10 מפרקים שהוא רובוט אוניברסלי, אני רוצה רובוט פשוט, שאני מרכיב אותו פעם ככה, פעם אחרת, ובזה אני עושה את השינוי ואני מגביל לו את המגדיר, מגדיל את היכולות. אז בוא נדבר מה הנחות הבסיס שלנו. הנחות הבסיס שלנו ברובוט מודולרי, שרובוט מודולרי מורכב ממפרקים, זה מפרקים פריזמטיים וסיבובים. ויחידות בסיס שזה הזרועות. עכשיו, אם אני מניח שזרועות מורכבות מיחידות בסיס מסוימות, אז אם אני לוקח יותר יחידות בסיס, אני מעריך את הזרועות, אני לוקח פחות, אני מקצר את הזרועות ואני יכול להרכיב אותן, וזוויות שונות זו לזו. אני יכול גם להרכיב סדר של המפרקים, כמו שהרצה לי קודם, להרכיב סיבובי סיבובי פריזמטי, או פריזמטי סיבובי סיבובי, ובכך לקבל רובוטים שונים. מכאן אני מגיע למה קורה. יש שם חשש ששלושה רובוטים שמורכבים מאותם יחידות בסיס שעושים דברים שונים, מתאימים לסביבות שונות, ומכאן אני יכול להגיע למטרת המחקר. מטרת המחקר שלנו הייתה בדיקת כדאיות של רובוט מודולרי כרובוט. כלומר, מדען לרובוט, הלכנו לעצים ש... איך אני אסביר את זה שמדענו, ובדקנו האם יש לו יתרונות על רובוט רגיל. לצד כל זה היינו צריכים גם לפתח שיטה לתיקון רובוט מודולרי, כלומר, מכל מגוון הרובוטים. הזה שהוא הכי מתאים לנו למשימות שלנו. בואו נתחיל באיזשהו סקר ספרות קצר ועם הרבה סרטים, אז אני חושב שזה מעניין. אז קודם כל, הרובוטים החקלאות נתחיל מהטרקטורים הגדולים. אנחנו מוצאים גדול וסיבים אותם. טרקטורים בשדה, טרקטורים ענקיים עולים המון כסף, קיימים היום בשוק של טרקטורים ושל מטר פרגסון, של מירה קטנה. הם יכולים לעשות זריעה, הם יכולים לעשות קציף אסיף. הבעיה הייתה שא' הם קיימים רק בשדה, לרוב, וב' זו מכונה ענקית, עולה המון כסף, כמה שדיברתי עם ג'ון דיר לפני שנה, הייתי במתקן אצלנו, אמרו לי שצריך פה כזה אוטונומי, סדר גודל של מיליון שקל, זה לא מעט. עכשיו, מה קורה במטע? וכמה זה מול טרקטור רגיל, עם אותם ביצועים? ב-100 שקל אתה יכול לעשות טרקטור פנטסטי. זה פי 10? פי 10, פי 10, תלוי אותו. ודרך אגב, פה זה מיכאל, גם עדיין בן אדם יושב בתוך הטראפר, או חייב בטיחותי את השרש. עכשיו בואו נגיד לעבור למה קורה במטה. יש, אפשר לקרוא לזה רובוט או לא רובוט, זה תלוי איזה אוטונומיה או לא, אם הוא עומד שם או לא עומד שם, זה כאילו יותר מזה רובוט או שזה סתם מכונה. זה רובוט למוסיף עצים, זה רובוט לקציף, הייתי אומר, ניהול תפוחים, זאת אומרת, ביצועים מדהימים, אבל מה הבעיה עם זה? זה פה. השיטה הזאת של ניהול נורא פוגעת באיכות הפנים. כלומר, זה מתאים לתפוחים למיץ, תפוחים לליבה, תפוחים לשמן, אבל לא למשהו, לא לפני למאכל. כלומר, לא בלי שזורק רגל, ששוכב יפה ככה בקרטון שלו בסופרמרקט, אני יכול לקנות. גם בנושא הזה יש כמה סטארטרים, סטארטר כל אחד זה איזו חובות, חברה ישראלית, גם היה להם איזה שיתוף פעולה עם המעבדה שלנו. הם בנו רובוט קרטזי, כלומר, שלושה פרקים פריזמטיים. רובוט יכול להיכנס ממש לתוך העץ, מה שהחיסרון שלו שהוא די איטי, מגיע לעץ, מסובב את התפוח, ככה הוא מנתק אותו מהענף ומושך אותו. סטארט-אפ אחר, סטארט-אפ קליפורני, זה דווקא בסומו שהוא זה רובוט מאוד מהיר, הבעיה שלו שהוא לא יכול להיכנס לתוך העץ, כלומר הוא מצליח לקטוף את הנוף של העץ מבחוץ, אם יש משהו בפנים, קשה לו לעבור את המכשולים בגלל המבנה שלו. דברים אחרים שיש בנושא של קציף, יש רובוט לקציף תותים, יש חברת אגרובוט, שגם הוא חוטף את התותים, בחור שלמעלה מסדר אותם. יש רובוט לקציף מלפפונים של ונדנברג, חבר'ה מהולנד, אני מקווה שהולנד זה לא דנברג, הולנד, הולנד. בעיר אותה חבורה עשתה גם רובוט אחר, שאנחנו נרחיב על די ברור מעט, שזה חלק מפרויקט קרופס, לקציף פילטרים. שימו לב גם כמה רובוט הזה מסופק, כמה דקות חופש שיש לו. מה אפשר לומר על כל הרובוטים האלה? בגדול, פרט לזה שאתה כבר מרכיב עליו, רובוט אחד, משימה אחת. אז פה אני חוזר למה שאמרתי מקודם, מה הבעיה ברובוטיקה? שאם יש לי רובוט אחד, הוא מצליח לעשות משימה אחת, כלומר, כתב מלפפונים,
שער השנה הוא שופע במוסד בלימאנס. קצת ניסים נולים מאקדמיה, כשאנחנו מדברים על רובד מוכן משימה, העבודה הראשונה שתציג זה עבודה של השופע קצת כל, שמדבר על רובד מינימלי לביצוע משימה. הוא הגדיר את זה כמה איזה משימה, ואז הוא מנסה למזער את המימדים של הרובד. למה זה טוב? זה פחות אנרגיה, מנועים יותר חלשים, כתוצאה בגלל גם רובד יותר עזר. עבודה אחרת שמתקשרת לזה, זו עבודה של סמייסים יאן ויצ'יין, שהם אמרו, בוא נמזער את מספר החוליות. אם אני יכול לפתור את הבעיה ב-9 חוליות, בוא נבדוק אם אני מצליח לפתור אותה גם ב-7 או ב-6 או כמה שפחות חוליות. מוטיבציה, בערך אותה מוטיבציה, פחות זה, פחות משקל, פחות חוליות, מנוע שופר קצת הרבה, פחות משקל, פחות אנרגיה, יותר זאת, יותר. פה זה מה שהחלטתי שדיברנו על קרופס, קרופס זה פרויקט אירופאי, כתוצאה מכך הם הגדירו כמה משימות, שחלק מהמשימות האלה זה קציב של הפלפלים, סוס, קציב של עוד איזה פרי, ואז הם אמרו בוא נגדיר שקציב של הפלפלים זה המשימה הכי קשה מכל המשימות, ואם אנחנו מצליחים לעמוד בה, אנחנו מצליחים לעמוד בכל שאר המשימות. שזה משהו באמצע בין רובוט אוניברסלי לרובוט מוכן משימה. אנחנו הולכים על העבודה הכי קשה, על המשימה הכי קשה. בגרסה א' הם הגיעו לרובוטים בין 7-9 דקות חופש, זה תלוי אם זה רובוט לסוס או רובוט לקציב. בגרסה 2 לדעתי הם נקראו 14. איך הם נשארו בסוף ב-9? הם נשארו ב-9, הם נשארו ב-9. 9 דקות חופש. עבודה שנעשתה במעבדה של ויקטור בלוק, שהרבה מהעבודה שלה נתבסס עליה, הוא הלך לשדה, התחיל למדוד את הביצים. התחיל לזה שזה המכשיר שלו. שאותו הוא בנה, שזה משאיר מזה את העצים. אמר, בעולם מודלים במאטאפ של העצים. פיתח כל הנושא של הקינמטיקה ודינמיקה של הרובוטים, כלומר איך אפשר להגיע לפרי מסוים עם רובוט מסוים, ממש כאילו כל המשוואות של דינמיקה, קינמטיקה, תכנון מסלול, פלאדה וכן הלאה וכן הלאה. עשה גם בחירת מיקום אופטימלי, כלומר מהו המיקום האופטימלי, בשביל ששם צריך להקים את הרובוט ולקטוף את הפירות. ולבסוף עשה מחקר מאוד מעניין על כל עושה אגב, שזו איזושהי שיטה לייעול החישובים. כי החישבים שאמרתי, היו לוקחים לו בין ימים לשבועות, על כמה מוקשים במעמדה. ובאחד, בנושא אגב, עושה את המצן את זה, על פי 10 אפילו, או כל יותר. עכשיו בואו נדבר קצת על המתודולוגיה שלנו. המתודולוגיה שלנו, אנחנו מתחילים עם שלב של גידול עצים. גידול עצים זה אותו מבוסס העבודה של ליטקוק, אנחנו הולכים לשדה, עוברים עם המכשיר ידנית על כל עץ, כל פרי וזה, ובסוף בונים מודל מטלה כמו שזה מצויר פה. אחרי זה בונים טנזור זמני הגה. פה, בשני השלבים האלה, יש, זה בעצם החידוש של השיטה שלנו יחסית למה שראינו במחקרים עד היום. כמעט תמיד מה שעושים, עושים בו זמנית גם את האופטימיזציה, גם את אסיפת נתונים. כלומר, מנסים לעשות משהו, רואים מצליחים, לא מצליחים, ובכמה זמן מצליחים, ומזה ממשיכים למשימה הבאה. ובהתאם לפונקציות האופטימיזציה הנתונה. אנחנו אמרנו לא, בואו נפריד את השלב הזה לשני שלבים. פעם אחת אני הולך ממש ברוט פורס כזה, אני הולך לבדוק את כל הקומבינציות האפשריות, כלומר אני בודק האם אני יכול להגיע לכל פרי מכל מקום בכל קונפיגורציה, תכף אני ארחיב על זה דיבור. ואז אנחנו נעשה את זה אופטימיזציה על הנתונים שכבר קיבלנו. תכף אני אסביר את זה בטרם. נגדיר את האילוצים, כלומר כשאני עושה פונקציה אופטימיזציה, מה האילוצים, מה מרגיל אותי בחיים, ומכאן על ידי עוד כלים שאנחנו פיתחנו, עוד כלים שקיימים היום בשוק, נגיע לרובוט אופטימלי לביצוע עצים. אז בואו נעבור לשלב שלנו. קודם כל, גידול העצים, כמו שאמרתי, הולכים לשדה אשכרה עוברים המכשיר על העץ, המידול כזה יכול לקחת לעץ אחד בין חצי יום ליום. כל העבודה זה המון עבודה, זה נותן דיוק מטורף, אבל זה עוד המון המון עבודה. ככה מקבלים את המודל של הזה. סתם בשביל לספר את הראש, יש עצים עם בערך 300 פירות, תחשבו כמה זמן לוקח 300 פירות, לדעות כל פרי, מה הקוטר שלו, מה המיקום שלו וכן הלאה. ויש ככה עבודה מהמאגר שניהל לעצים עצים. מצד אחד זה המון זמן עבודה של החבר'ה, מצד שני זה לא מספיק לנו בשביל להשיג מסקנות מטורפות ומרחיקות לכת, כי עוד פעם. זה לא על ידי צילום? לא על ידי צילום וידאו אפשר לעשות? לא, מה שראינו עד היום שהדיוקים לא מספיק טובים לנו. יש גם רדאר דומים ודיטטרים, הדיוקים שם לא משהו. הבעיה הגדולה יותר זה, נאמר אפילו יש לך פוינט קלאוד מצוין,
אתה עדיין צריך ידנית, או אלא אם כן תגיע למשהו טוב יותר, באמת להגיד מה הטופולוגיה ומה ההיררכיה, באמת מה זה גזע, מה זה, מה זה על, גם הקלסיפיקציה וגם באמת ההיררכיה, כדי שתוכל אחרי זה לעשות את זה. וזה נעשה, אבל זה... פרויקט לג'יפ. בתקווה שזה יהיה, אין ספק שאנחנו נשמח... יותר מזה, אם זה באתי אליך ולדן קאפ גם פעמים לשאול, אמרתי שאין לי מספיק דעת. אוקיי. ככה נבנתה הספרייה של העצים, שזה כל העצים שמדדנו, אבל פה בואו נאמר שתי מילים על מתודולוגיה באמת בעצמה. אנחנו עובדים על סימולציה במסה, כלומר אין שום ברזל שבנים לבסוף, אבל כל הסימולציה, כל העצים שאני עובד עליהם, הם עצים שנמדדו באמת בשדה. זה לא עצים שנמצאנו, לרוב זה עצים ממש נמדדו ככה פרי-פרי, אנחנו. אז אחרי שדיברנו על מידול עצים, בואו נגיע לשלב של הבניית טנזור. טנזור זה מטריצה תלת-ממדית לצורך העניין. מה שאנחנו בונים בשלב של הטנזור, אנחנו בונים זמני הגעה, כלומר המטריצה הזאת זה המטריצה, הטנזור הזה זה טנזור שמרכיב את זמני הגעה מפרי מסוים לפרי מסוים, ממיקום מסוים בקונפיגורציה מסוימת. אני מתחיל למלא אותו, אני רושם כמה זמן לוקח לי להגיע לכל פריות. מתחיל למלא אותו, ממלא את הכל, שימו לב שיש פה גם כאלה של אינסוף. מה זה קונפיגורציה? גייג' פראמפס. שאלה זה רובוט, עוד לא בנית אותו. זה בדיוק השאלה. אני בונה כמה רובוטים בסיסיים, כלומר אני לוקח רובוט בצורה מסוימת, משחק עם האורך החוליות שלו, וכל אחד מהאיברים כאלה זה איברים לאורך השורה הזאת. עוד פעם, אם אתה יכול רק לפרק, גם רובוט לוקיישן וגם קונפיגורציה, בערך מה זה כל אחד, לא... אז ככה, אם יש לי רובוט, יש לי פה רובוט, עכשיו רובוט יכול להיות, נגיד, פריזמטי, סיבובי, סיבובי, וכל אחד מהחוליות האלה יש להם אורך או מחר הזריצי, זה אקס כזה, אבל זה יכול להיות גם ככה. אז מיקום זה איפה הנקודה הזאת נמצאת יחסית לעץ? בסיס. הבסיס, כן. זה הלוקיישן. והקונפיגוריישן זה מה האורך של החוליה, אם זה סיבובי או מה המצב הזוויתי של הפריזמציה וכו'. זה לא מילה טובה, זה לא פיזיק, זה לא קונפיגוריישן. זה הדיאגרם, זה בעצם הפלסטיקים, איך התצורה, איך אתה מחבר שאתה יכול להיות חדש. כל אחד מהם אתה עושה את כל התכנון, עושה את כל הדברים, כל זה, עד שאתה מגיע לזה שלוקח 13 שנות. ניסיתי כמה שיותר להימנע ממילה DH פראמס. זה בגדול זה DH פראמס. פרמטר DH פשוט ניסיתי את זה. זה הקינמטיק צ'יין. בדיוק, לגמרי. זה שכב רב-ממדי, אבל אתה לוקח ממנו מייצגים, מבעי טיפוס, ונותן להם אינדקס וזה הציר שלך. כי מה הרעיון שלי, אם אני בונה את זה מכתוב בסיס, אז אין את הפלואה, החוליה לא יכולה להיות רצפה. כלומר, זה בדיוק. אז בואו נגיש שהחוליה שלי המינימלית, לא יודע. עושים סנטימטר או משהו כזה. לא, אני לא עושה פחות. קונפיגוריישן זה טיפוסים ואורחים. בדיוק. והלוקיישן הרי זה וקטור תלת מימדי, אבל גם פה אתה לוקח טיפוסים. שזה מה שאני אגיד. אבל יש הרבה, זה מאוד כל אחד. ובסטרפי יש מאוד כל אחד מהדיף פעם. מטריצה כמו 100 על 100 בערך? הלוואי. כמו אלף על אלף על אלף. אוקיי. משהו כזה. אתה על כל מאוד כזה, זאת אומרת, אלף בשלישית אתה עושה תכנים מסכים. כן. זה זמן הכי הרבה. זה אם אתה צריך להגיע לכל פרי ולחזור, ואולי תהיה בעתיד יותר חכם, לבנות רובוט שמגיע לכמה. זה נדבר בעבודה להמשך. אוקיי, אז ומה קורה כשאני לא יכול להגיע לפרי, זאת שאלה מעניינת, כאילו, בנושא של אופטימיזציה, כי טנזור אני לא יכול לרשום שם, אופס, היה לרשום שם משהו, אז אנחנו רושמים ביגם. מה זה ביגם? ביגם זה איזו שיטה של מוזגן את איגור בליבה לפני... שהרעיון שאני רושם איזשהו מספר שהוא בהגדרה הרבה יותר גדול ממה שיש לי עכשיו. לצורך העניין, אם אני מדבר על זה שהסדר גודל הטיפוסי שלי של להגיע לפרי זה מספר שניות, ופה חשוב להדגיש שאני מדבר על להגיע לפרי, זה רק הקינמטיקה. כלומר, אני לא עושה את הסייפטי, הצהרות סייפטי, ואני לבדוק סייפטי ראש של להגיד שעצרתי ולא נפגעתי בשום דבר, וזה לא מחשב, לא מחשב את הזמן עיבוד תמונה וחישוב מסלול, רק קינמטיקה נטו. עכשיו, אם אני מדבר כבר כמה שניות, אז ביגם יהיה מיליון. כלומר, בטוח שהביגם הזה לעולם לא יילקח, אלא אם כן אין לי פתרון פיזיבילי. ואז גם קל לי לראות, כי אם אני מצפה לקבל תשובה שאני אגיד, לא יודע,
אלף שניות או אלפיים שניות או משהו כזה, אם מקבל פתאום 2 מיליון, אז זה סימן שמשהו פה לא בסדר. אוקיי, ולבסוף של השלב הזה, שזה שלב אחד הכי קשורים פה, אני מקבל תוצאה, טנזור זמנים AIJT. הטנזור זמנים הזה מתאר לי כזכור כמה זמן ייקח לי להגיע לכל פרי ממקום, לכל פרי I, ממקום K, כאשר רובוט במבנה מספר J. אוקיי, יש לי רשימה של מבנים. נגדיר עוד טנזור בינארי, BIJT, שמוגדר פשוט AIJT קטן מביג M, פירושו 1 אפשר להגיע, 0 אי אפשר להגיע. זה המטרה שלנו. אחרי שבנינו טנזור, בואו נדבר על פונקציות המטרה. בגלל אנחנו רוצים להגדיר שתי פונקציות המטרה, זה מה שדיברנו עם פרטיים, יש כאלה שאמרו לנו ככה, יש כאלה שאמרו לנו אחרת. יש כאלה שאמרו, אני רוצה מקסימום פירות להוריד מעץ, יש כאלה שאמרו לא. מעניין אותי יותר הזמן קציף. כלומר, הזמן שלי זה כסף, אז אני רוצה כמה שפחות זמן קציף, כמובן בתנאי שאתה מוריד לי אחוז כזה או אחר של הפירות מעץ. אם אנחנו נדבר על פונקציות המטרה של ביזור הזמן, נתחיל מזה. בואו נדבר קצת על מה היא מסתירה בעצמה. קודם כל, כמו שאמרנו, AIJT זה הוקטור הזה, זה הטנזור הזה של הזמנים. XIJT זה טנזור בינארי באותו הגודל, שמסמן האם פרי, האם אני לוקח את ה... נגיד את הפרי מספר I ממקום מסוים וממקום אחר, או לא, או שאני לוקח אותו ממקום אחר. הרי כל פרי אני יכול לקחת בדרך כלל מכמה מקומות. מה אני בוחר? האם אני בוחר לקחת אותו בקונפיגורציה הזאת, או אני בוחר לקחת אותו במיקום אחר? עכשיו, כדי שאני לא ארצה כל פעם לשנות את המיקום ולשנות את הקונפיגורציה שלי, כי כמו שאמרנו, אני יכול בגדול, אני מרשה לעצמי להקדיף את הרובוט מחדש, יש לי פה שתי קנסות. קנס אחד על מספר ההחלפות של הרובוט, קנס שני על מספר השינויים של המיקום. עוד פעם, נוגע לרובוט זמן לנסוע את המקום למקום. אז Y ו-Z זה החלפת קונפיגורציה והחלפת מיקום. אתה יודע מה זה שאלה מצוינת? לא, שאלה מצוינת זה שאלה של קליק הבא, זה התשובה. אוקיי, אז נכון, זו שאלה מצוינת, למה? כי יש לי פה את הקליק. ZK זה אינדיקטור, האם מיקום K נלקח בכלל או לא. כנ"ל YG זה אינדיקטור, האם הקונפיגורציה הזאת השתמשתי בה או לא. כלומר, זה וקטור, זה כבר וקטור חד-ממדי, שהוא מסמן, נגיד, יש לי 1,000 מיקומים שאני בודק. מתוך 1,000 מיקומים, אני מסמן כל מיקום, אם לקחתי אותו או לא לקחתי אותו. אחד לקחתי, אפס לא לקחתי. כמובן, בגלל הפונקציה המטרה כזאת, אני רוצה לקחת כמה שפחות מיקומים וכמה שפחות קונפיגורציות. אז זה כל מה שמסמן את זה. אוקיי? עכשיו, יש פה עוד איזה טריק נחמד. בגלל ש-Y וזה אתם משנים בינאריים, אז נורמה 0, שכזכור נורמה 0 זה כמה איברים שונים מ-0 יש לי בתוך הוקטור, ואז שזה בינארי, האיבר שונה מ-0 זה פשוט 1. ואז אני יכול לרשום שנורמה 0 שווה לנורמה 1 במקרה של אינדיקטורים או משתנים בינאריים. זה טריק נחמד, ואז אני יכול להחליף את הפונקציה פונקציה כאילו עם נורמות אחד, שזה הרבה יותר נחמד והרבה יותר סימפטי. הוא לא מומחס על סיפור של בוי. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על מיצוב מספר הפירות. סבבה, החקלאי הזה שרוצה מינימום זמן, סיפרתי אותו על הכיפק, אני הולך לחקלאי אחר, שרוצה מקסימום פירות. מה אני אומר לו? עוד פעם, להזכירכם, BIJT זה הדקטור, זה הטנזור הזה שמסמן סך הכל האם אפשר לקטוף את הפרי בקונפיגורציה במיקום הזה, או אי אפשר. ואיך זה עוד פעם, אם אני לוקח את זה או לא לוקח את זה, והשאלה שאני שואל פה, סך הכל אני סוכם על הכל ואני רוצה כמה שיותר פירות, השאלה שאני שואל, איך אני אדאג שסך הכל X פשוט לא יבחר להיות אחד זהותית. אבל הכי טוב, אני בוחר אי שווה לאחד. אני סוכם את כל הוקטור ב, את כל הטנזור ב, אבל קיבלתי מקסימום. בשביל זה יש לנו כל הנושא של אילוצים. מה האילוצים שלנו אומרים? בואו נתחיל דווקא מהסוף. קודם כל, האילוץ האחרון שמשתנים חיים אילון בינארית. למה הוא האחרון? ככה נהוג אצל אנשי האופטימיזציה, בפקולטה של תסמנות, ככה לימדו את זה. עכשיו, בואו נדבר על האילוצים המאוד חשובים. קודם כל, האילוץ הראשון שכל פרי נטף רק פעם אחת. בין אם הפונקציה פה זה מינימום הזמן או מקסימום כמות הפירות, אני רוצה לקטוף פרי פעם אחת. למה? פעם שכבר לא יהיה לעץ. אז אני, מה שאני עושה, לכל I, שזה כל פרי, אני עושה סכימה על כל J וכל K, כלומר על כל המרחב של הקונפיגורציה, כל המרחב של המיקומים, ואני מבקש שזה יהיה קטן או שווה מ-1. מה זה בבינארי קטן או שווה מ-1? או 0 או 1. כלומר, או שהוא לא נקטף בכלל, מסיבות כאלה ואחרות, או שהוא נקטף אבל פעם אחת. אוקיי? זה משהו של הדבר.
כל כלי נכנס לכל דרך פעם אחת. דבר שני, שם פנימה לדירות הקציף. כמו שאמרתי, אם אני רוצה ללכת על מינימום זמן, הכי נוח לי לבחור, אם שווה לאפס, זה רוצית. אז מינימום זמן, אפס זמן, יופי, עשיתי עבודה. מה הבעיה אז? אז חקלאי משום מה לא ממש שמח מהרעיון הזה, הוא אומר, לא, אני רוצה מינימום פירות, נגיד 70% או 60%, אוי, זה חד. אז N זה מספר הפירות שיש לי על העץ, אתא זה האחוז פירות. תכף אנחנו באיפה אנחנו יכולים להשתמש. דבר שלישי זה שני קשרים מתמטיים שחשוב מאוד להכניס, כי עוד מיליון תסתכל על המשוואה פה, לשים לב שיש פה Y, Z ו-X. עכשיו, איך אני דואג שהקנס שלי אכן ישולם? או בתור פקח חניה, איך אני דואג ש-Y אכן יקפוץ במקום מסוים אם לקחתי X ששייך לאותו המיקום, לאותו הקונפיגורציה או לאותו המיקום. כלומר, אני צריך למצוא איזשהו קשר בין X ל-Y ו-J. Y ו-Z. אז הקשר הוא כזה. בגדול, מה אני רוצה? אני רוצה שאם בכל המרחב של X, בואו נחשוב שזה, כל המרחב של X, נראה אותו דבר לא זמנים אלא 1 או 0, קיים למשל עבור פרי מסוים, לא עבור פרי מסוים, סליחה, עבור קונפיגורציה מסוימת, יש איזשהו פרי שאני כותב באחד מאחד המיקומים, אז אני חייב שיש שם אחד, אחרת אני רוצה שיהיה שם אפס. אז מה שזה אומר זה יהיה אחד, אם קיים פרי, כאילו, x1 שגדול מ-0, או 0 אחר. עכשיו, אפשר לרשום את זה גם אחרת, אפשר לרשום ש-y זה גדול ממקסימום של כל הדבר הזה. כי מקסימום זה עוד פעם, יכול להיות או 1 או 0, אין שם אופציה אחרת, זה אינדיקטור. אז אם הוא שווה ל-0, אז הוא יהיה גדול שווה ל-0, אם הוא 1 יהיה שווה ל-0. אם הוא גדול ממקסימום, הוא יהיה גדול גם מכל x, אז זה בסיפור הזה. לכן אני מגיע אחרי חזרה לשני הקשרים האלה. הקשרים האלה זה מתמטיה מאוד נחמד, אז למה לנו פרופסור שם. שם סבך עם זה, כמו שתודה לו, ושני דברים אחרונים, אני מגביל את עצמי למספר קונפיגורציות ומספר הצוות. אני יכול להגביל או לא להגביל, או בחלק מהמשימות אני מגביל בחלק מהמשימות האלה לא. למשל, במשימה של מינימום זמן פחות שווה לי להגביל, כי זה אילוץ אינטגרנדנט, אילוץ מובנה בתוך הפונקציית המטרה, כלומר אני משלם לך קנס, למרות זאת, בפונקציית מקסימום פירות אני רוצה להגביל את עצמי ללא יותר משני הצוות או לא יותר מקונפיגורציה. זה בדיוק השאלה הטובה. אפשר גם ככה וגם ככה. אני אסביר למה לפעמים אני שם את זה בכוונה שווה, שאלתי את זה שווה פה, כי לגבי הפיגורציות אני מסכים איתך, לגבי הזה, אני לא אשגע את נער הטרח, אני אגיד לו אל תעצור. הוא נוסע אתו לאורך העצים, תעצור פעם אחת וזהו, אל תסתבר. אוקיי? מצד שני, עוד פעם, מה שהיופי בכל השאלה הזאת, שמה אתה אמרת, למה לא קטן שווה? אין לי בעיה, לא שום קטן שווה. הבעיה, כאילו, כאילו שהבעיה בזה לא משתנה. יכול לפתור את הבעיה שאתה עושה. אוקיי, אז בואו נסכים. אז יש לנו שתי הגעות לפונקציות אופטימיזציה. פעם אחת זה מקסימום מספר הפרות, פעם שנייה זה מינימום מוזמן. עוד איזה קטע נחמד, בספרות ראינו שהבעיה הזאת של למצוא רובד אופטימלי זו בעיה ששייכת לתחום של אנטי קומפליט. לא ראינו שם שום הוכחה. אז הנה בבקשה הוכחה, הניסוח של הבעיה הזאת זה בעיה שנקראת 0-1-NP לפי ליניאר פרוגרמינג, שזה בעיה לפי כל הספרים, זה בעיית NP קומפליט. לא NP R, זה NP קומפליט. זה לא אומר שהבעיה הספציפית שלך היא NP קומפליט. הניסוח הזה. הניסוח מראה... המחלקה הכללית, כן. כן, נכון. הניסוח שייך למחלקה. אבל יכול להיות שיש מבנה ספציפי לבעיה שלך שהופך אותו לפולינום. נכון, אבל לכל יותר הוכחתי שזה לא NP R. יכול להיות טוב יותר, אבל... כן, אוקיי. בדרך כלל מדברים על כל הניסיון של ILP, אינטג'ר, ליניאר פרוגרמינג, כי NPR. עכשיו, אם אני מנסה לנסח את זה ככה, זה כבר NP קומפליט ולא NPR. כלומר, שיפרתי כבר מהמקרה יותר גרוע. אתה צודק שזה יכול להיות יותר טוב. זה היה רעיון. אוקיי. אגב, אצלך אתה בדקת בסוף מה אצלך קומפלקסיטי, או מה מבחינתך באמת זמני החישוב, אני מתאר מישהו גרוע, הוא על סף הגרוע ביותר, נכון? ממש שם. כן, אוקיי. עכשיו, אחרי שבואו נסביר מה עשינו עד עכשיו, אז עד עכשיו אנחנו הגדרנו את פונקציות המטרה, את האילוצים וזה, עכשיו אפשר לפתור את זה, כאילו, לא שוב, כדאי לפתור את זה, אחרי שהגדרנו את היופי הזה. אפשר לפתור בכלים שאני גדלתי באיזה שלושה כלים שפותרים את זה, אבל אפשר גם ללכת לכלים שקיימים פשוט בשוק, שנקרא אפשר להוריד באינטרנט, יש מטלאב, יש CVX, שזה דרך לרשום ממש משמעות את האופטימיזציה בתוך המטלאב. וגרובי זה אחד הסולברים של חברת IBM, שגם באקדמיה זה בחינם, אתה
אתה מגדיר את הבעיה, מגדיר סונדר, מכניס 1,005 במחמן, מגיע לפתרון. וזה יתרגם ואומר גם לשאלה שלך, אתה רוצה קטן שווה? תשנה את חצי שורה הזאת, תשנה קטן שווה. אינטג'ר פרוגרם מופיע בשניהם? לא, רק בגודל. ב-CVX? ב-CVX. זה קונבקס, כן. כן, ב-CVX זה קרה קונבקס, אבל CVX יודע לעבוד עם גורובי. כלומר, אם אתה מתקין גורובי, אתה אומר לו שזה הסונדר, הוא יודע לפתור את האינטג'ר. אני חושב שאיזהר היה פחות אכפת לו אם אתה עושה, הוא רוצה לדעת מתי פיזית, מתי המשימה שלך היא מוגדרת כקטני או מתי היא שווה. אתה עכשיו אמרת את זה בעניין למשל הנסיעה בטרקטור, אם אתה רוצה לעבור על כל העצים או על כל המקומים או שאתה לא רוצה לעבור על כל המקומים. אבל פה אני רוצה גם להביא שנייה לדעת את הנושא החשוב הזה ש... עוד פעם, מה הייתה ולא מי פעם מתחוזר על ההפרדה הזאת? שפה אין לי בעיה לשאול עוד פעם את השאלה, לשאול שאלה אחרת. כי הזמן זמני חישוב... אתה רסיס מתומד פעם אחת. בדיוק. הזמן חישוב בגדול של אוטומט. אני משווה את זה לליטר, שזה לפי הרבה ימים לשבועות. גם, כשעברנו על זה, זה הזמן חישוב די גדול, עכשיו זה ירד לכמה שעות בודדות על המחשב, אבל כמובן זמנית של מבנה נתונים, אני מקבל תשובה תוך שתי דקות. תשנה את זה. אז כמה זמן לוקח לבנות את הטנזור, וכמה זמן לוקח לבנות בעיה? להסתדים ממשהו לצעים, בשמונה קונפיגורות, בשמונה ארבעות שונים, לוקח לבערך יומיים, מחשב בודד, 4 מעבדים, בונה בסיס, ואז לפתור בעיה ספציפית של אופטימיזציה של 2 דקות כבר? דקות. כי זה האינטג'ר פרוגרם. אל תבוא שאני מילה בין חצי דקה ל-10 דקות, אבל דקות. כלומר, להכין קפה ולפוץ את שבתי. זהו, זה הזמן. זאת אפשר? כן. אתה נותן כאילו מחיר למספר הקונפיגורציות, נכון? כן. בלי קשר למבנה שלהם. כלומר, אם יש שתי קונפיגורציות שחולקות נניח 7 מתוך 8 מפרקים, שתי המחירות שלא חולקות כלום, זה לא משנה. לא, זה לא משנה, זה גם לא כל כך... לא התחשבנו עם זה יותר. אוקיי. בטח זה גם היום, אני משאיר את זה ליניאר, כי אתה עושה הפרש בין Y1 ל-Y2. אז שנייה, בואו נגיע לעוד רגע זה. אז אחרי שנדאגת למשימות, אני הולך או לסולדר בסטנדרטים, או לתת סולדר בעצמי, ומגיע לאיזשהו רוב. כמו שאמרתי בהתחלה, עבדנו על תמנות שזה מחשב מקבילי של הטכניון, אז עבדנו עם הדברים האלה, אחרי זה כתבתי דברים בעצמי, שיפר פלאים, כמו שאמרתי, כי פעם אני עשיתי משהו שמותן למשימה ספציפית ולא כללי, אבל פעם גם כללי זה עובד. אוקיי, אז בואו נעשה סיכום. אז קודם כל מידת מיוצאים, בנינו את הטנזור, מהטנזור בנינו, החלטנו מהי פונקציית המטרה, עוד פעם בהתייעצות עם החלטות, חקלאי או מי שאתה רוצה. הגדרנו אילוצים עוד פעם בהתאם לבעיות שלנו או בעיות של החקלאי ומצאנו רובוט אופטימלי ומהו מיקום אופטימלי לאותו הקציף או מיקומים אופטימלי. בואו נראה כמה ניסויים, אנחנו עושים ניסויים סימולציות ונסתר מה בדענו. אז קודם כל אני מזכיר לכם שאנחנו רוצים לבדוק את הכדאיות של הרובוט המודולרי. מה הבעיה הראשונה שהגדרתי שרובוט הזה מאוד לא כדאי לאורך השנה. רובוט קטן מוכן משימה, לא שווה להשתמש לאורך השנה, אבל רובוט לא מוצלח. עכשיו, רובוט שמתאים לפרי אדם הוא לא טוב לתפוחים ולהפך. אז אמרנו, בואו נעשה שתי משימות שונות לאורך השנה ונראה מה יותר טוב. לקחנו שתי משימות לאורך השנה, שפעם אחת רצינו לראות מה הרובוט למינימום זמן, פעם שנייה רובוט שפותח מחסום פירות, והלכנו לעוד בדיקה, אמרנו, יש לנו מטה אחד, יש עצים...